המקדש במזרח, מזרח מקום המקדש. יש לנו השבוע, שבוע שאנחנו קוראים בפרשה על בריאת העולם, על סדר הבריאה, ואחרי זה אנחנו ממשיכים את העניין בהמשך. יש לנו את העניין, את הסיפור של אדם וחווה בעץ הדעת. סיפור לא כל כך ברור מה קרה, מה השם מסר על אדם, מסר על חווה, כל העניין. יש שם דבר אבל מאוד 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 מרכזי, שהרבה פעמים אנשים מבינים, הרבה פעמים אנשים מבינים שהם יותר חכמים מהקדוש ברוך הוא. הם אומרים, מה, אם אני אוכל מהעץ הדעת, להפך, זה ייתן לי דעת, ייתן לי יותר הבנה, יותר, אולי אפילו אני אוכל לעשות, להיות יותר טוב, יהיה לי דעת. והלימוד, המסר, שאם הקדוש ברוך הוא מצווה משהו, אסור, משהו מסוים מותר, הקדוש ברוך הוא מצווה משהו. כשאנחנו נמצאים פה מול מקום המקדש, אנחנו צריכים לדעת כמה אנחנו צריכים להתבטל כלפי הקדוש ברוך הוא. להתבטל על כל פיפס, על כל דבר שנאמר, כל דבר קטן. וההתבטלות הזאת מתבטאת בעיקר במקום הזה, עד כדי כך שבהשתחוויות, במקום הזה משתחווים פשוט ידיים ורגליים, משתחווים עד הארץ, להתבטלות, התבטלות כמורה לקדוש ברוך הוא. ואנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים להיות מבוטלים לגמרי להשם יתברך, ורק ככה בצורה כזאת יהיה העבודה בצורה מושלמת, בצורה מתוקנת.